עשר בבוקר בכנרת ומבלים רבים משתכשכים במי האגם במזג האוויר החם. כמה שעות אחר כך מזג האוויר השתגע, הרוחות החזקות הבריחו כבר את כולם חזרה לחדרים. תירה בת 18 נפגעה באורח בינוני מנפילת עץ בחוף עין גב, הובלה במסוק של מד"א לרמב"ם. הגשם בבוקר הזה התחיל דווקא בבאר שבע ובכלל בדרום. וזה קרה כשהטמפרטורה הייתה 32 מעלות, צי החום. בחלוף השעות הגשם התחזק ואיתם הרוחות. יעל. בצהריים בקיבוץ בית קמה בדרום נמנע אסון. עץ גדול קרס בגן הילדים של הקיבוץ דקה אחרי שהגננת הבחינה ברוחות החזקות שנשבו והחליטה להכניס את הילדים פנימה. הסיבה למזג האוויר הטרופי, עננים בינוניים מכיוון ים סוף שמגיעים ממערכת אוויר חם. השילוב בין האוויר החם בשכבות הנמוכות והאוויר הקר בשכבות הגבוהות יוצר תנאי מזג אוויר מאוד לא יציבים, וזה מאפשר התפתחות של עננות מאוד מפותחת, מעין מזג אוויר טרופי. המבלים הרבים בצפון ניצלו את השעות האחרונות של החום עד הצהריים באתרי הבילוי. מזג האוויר קצת ממחר יכול להשפיע על ההגעה של המבקרים, מכיוון שמזג האוויר הולך להיות גשום. אנחנו נעבוד גם מחר ונראה בהמשך איך יהיה מזג האוויר. אחר הצהריים כבר החלו לרדת גשמים חזקים גם בחלקים הצפוניים יותר בארץ. בהר גלבוע מכת ברק פגעה בעץ. ממש צמוד לחצר של אנשים. כ-5,000 מטיילים מתוכננים ללון הלילה בחניוני הלילה של רשות הטבע והגנים. כמה מאות ביטלו בגלל מזג האוויר. הנחלים בדרום נסגרו לנוכח התרעת שיטפונות. חשוב מאוד להתעדכן לפני שאתם יוצאים מהבית ולראות לאן אתם יוצאים, מה מזג האוויר צפוי, ואם יש איזשהם עדכונים חשובים שכדאי שתדעו לפני. מזג האוויר מאוד הפכפך. אירועים ומופעים שהיו צפויים להיות הערב ניתחו בגלל מזג האוויר, בהם של איתי לוי וברי סחרוף. עננים מהלכים על הדרך. החרמון שכבר איבד את הלבן צפוי לספוג שכבה קטנה של שלג במערכת הנוכחית, רק לא לבנות על סקי. חורף 2023 ייזכר כאן באתר החרמון כאחד החורפים היותר משוגעים שחווינו. בהתחלה הוא לא רצה להגיע, ועכשיו נדמה שהוא פשוט לא רוצה ללכת. לפי התחזית, האתר צפוי להיצבע מחדש בלבן, ומדרונות הסקי הירוקים אמורים להיות לבנים. הטמפרטורות הגבוהות יצנחו מחר, ומערכת חורפית תיכנס לעזורנו. זה קורה פעם בכמה שנים, זה לא מאוד נדיר, אבל הפעם, אחרי כל התקופה החמה הזאת שחווינו, הקיצוניות הזאת היא מאוד מאוד בולטת. בסיוע של פסח, החורף חוזר לכמה ימים, לקראת קיץ שצפוי להיות חם במיוחד.